זה כבר לא חשש, זה עובדה. הנשרים בישראל הולכים ונעלמים, ואנחנו עלולים להגיע למצב בו לא יישאר נשר בשמיים. לא מדובר בדאגה שהיא פריבילגיה לאוהבי טבע. הנשרים הם הסניטרים של הטבע. כי אוכלי בגרים הם מונעים הפצת מחלות ושומרים על המאזן האקולוגי. בלעדיהם יופר האיזון בטבע, ואוכלוסיות של אוכלי נבלות אחרים, כמו תנים, זאבים, שואלים ועוד, עלולות להתפשט, ואיתן גם המגפות. אז אלו גורמים הביאו אותנו למצב הזה, ומה עושים כדי לעצור את התופעה הבעייתית, אדרסטייטמנט הזאת. כדי להשיב על השאלות האלה נמצאים איתנו באולפן שלושה, אוהד הצופה, אקולוג עופות ברשות הטבע והגנים, אלה קוטלר, מנהלת המחלקה להסדרה סביבתית בחברת החשמל, ודן אלון, סמנכ"ל החברה להגנת הטבע. שלום לכולם. שלום. שלום. אז אנחנו תמיד מתחילים את הדיונים האלה בעצם, אוהד, בהכרת הבעיה. אז בואו ננסה להבין מה האיומים שפוגעים היום בנשרים, האיומים המשמעותיים ביותר. זה לא רק היום, האיום המשמעותי ביותר כבר כמה עשורים, זה חומרי הדברה ושימוש מסיבי, בלתי מבוקר וגם עברייני, שפוגע בנשרים, שבאופיים הם מתלהקים, ואז כשיש אירוע רלה זה אירוע המוני. יש גורמים נוספים שגורמים שאדם יצר, כמו קווי מתח והפרעות, ונוספים לזה עוד ועוד גורמים, אבל הגורם הכי גדול זה הרלות. אז בוא ננסה לפרוט את זה, ונתאר בעצם את האופן שבו זה קורה, כי אנחנו הרבה פעמים רואים כותרות כאלה בעיתונים, בכלי התקשורת, אבל לא מבינים את התגלגלות הרלה הזאת. תאר לנו איך זה בעצם מתרחש. מישהו או מי שהם מנסים לפגוע במי שמזיק לו, או סכסוכים בין רועים, גם זה קורה, ואז הוא מפזר פתיונות ונשרים, ולא רק נשרים, אבל הם אלה שנפגעים בצורה המסיבית ביותר, באים או לפתיון או לחיה שהוא רלה ואוכלים אותה. וזהו, זה הסיפור. והנשרים נמצאים שם בתווך. אף אחד, אני לא מתכוון להרעיל נשרים, מקווה שאף אחד, אבל הם הקורבן בסופו של דבר. נכון. אז דן, כשאנחנו מדברים על הרלת נשרים, וגם התחשמלויות, שזו עוד בעיה שנדון איתה כאן כמובן בהמשך הדיון הזה, כמה נשרים מתים כיום מהרלות? כמה נשרים מתים מהתחשמלויות? לשמחתנו, אני חושב שכמעט כבר נשרים לא מתים מהתחשמלויות, כתוצאה מכך שבאמת בפרויקט המשותף של רשות הטבע והגנים, חברת החשמל והחברת הטבע, נושא ההתחשמלויות בהקשר של נשרים, יש אחרים שנפגעים עדיין קשה מהתחשמלויות, אין כמעט פגיעה. בנושא של הרלות, יש שנים שזה לצערנו עשרות, ויש שנים, יש גם שנים בלי, אבל בממוצע, אני חושב, ועד יודע את הנתונים טוב ממני, בממוצע, זה כמה נשרים כל שנה. רואים איזשהו שיפור, איזושהי מגמה לחיוב, אולי בגלל המודעות של חקלאים שמפחיתים שימוש בחומרים האלה, או שעדיין אנחנו בבעיה? קשה לי להגיד את זה, לצערי. אנחנו רואים בשנים האחרונות יותר הרלות בדרום, אם פעם התרגלנו להרלות בצפון. יכול להיות שאפילו את אותן הרלות בדרום לא היינו יודעים על קיומם, אילולי רשות הטבע והגנים הייתה עושה עבודה כל כך גדולה בלעקוב אחרי הנשרים ולשים עליהם משדרים, ואז פתאום אנחנו מוצאים נשרים מתים אי שם בנגב. לצערי, זה לא נגמר. טוב, אלא, אז כמו ששמענו, דווקא בתחום הזה יש שיפור. מה אתם עושים בחברת החשמל? מה עושה חברת החשמל באמת כדי לשפר את הסיכויים של הנשרים בטבע מבחינת עמודי המתח? אז באמת, בתחילת שנות ה-90 ועוד לפני, תופעת ההתחשמלות הייתה מאוד משמעותית, ברמה של עשרות ציפורים בשנה לפעמים, והבנו שיש בעיה, לא לבד, ובעצם בשיתוף עם החברה להגנת הטבע ורשות הטבע והגנים, הוחל בפרויקט שנקרא פורסים כנף, שבעצם מטרתו, היו לו כמה וכמה מטרות, אבל אחת המטרות המרכזיות שלו הייתה לאשש את אוכלוסיית הנשרים בכלל, והדורסים בפרט כמובן, הפוך, להגדיל את גרעין הרבייה, להכניס מודעות לכל הנושא הזה, ובעצם לצמצם כמה שאפשר את בעיית ההתחשמלות של הנשרים והעופות הדורסים בכלבים. מבחינתכם הצלחתם לעמוד ביעדים ש... הצלחה הייתה בהחלט מדהימה. אמר פה דן שבשנה האחרונה באמת אנחנו מדברים על התחשמלות אחת בשנה, בשנתיים, אבל היה באמת מדובר בעבודה מאוד משמעותית. היא גם דרך אגב לא נגמרה. אנחנו מסתכלים גם קדימה,
הייתה עבודה מאוד משמעותית, עם שיתוף פעולה מאוד מאוד משמעותי עם הגורמים. אני בכל זאת רוצה להחזיר את הדיון לנושא הרעלות, כי כמו שציינו קודם, כרגע זאת עדיין הסוגיה המובהקת ביותר שגורמת לפגיעה בנשרים. אוהד, איזה פעולות אתם מבצעים כדי לנסות להתמודד עם התופעה הזאת? אני לא בטוח שיש לנו מספיק זמן כדי לשמוע את ההיקף, כי הוא באמת מאוד גדול. אבל לפחות לשמוע קצת. החל מאיסוף מסיבי של מאות טונות של פגרים שזרוקים בשטח ללא טיפול, מה שגורם להתרבות של מזיקים, ובסופו של דבר למוטיבציה, אומנם היא לא חוקית להרעיל. מחצית מאוכלוסיית הנשרים בישראל, אפילו למעלה ממנה, נושאת משדרי GPS. יש לנו מעקב שכל העת פיתחנו מערכת התראות שמתריע לנו איפה הנשרים נמצאים, ופקחים רצים בשטח, ואנחנו מגייסים עוד ועוד פקחי נשרים. אנחנו מפעילים תחנות האכלה, ויש לנו כיום יחידה למניעת הרעלות על ידי כלבים שיודעים לאתר רעלים, מורעלים, פתיונות, ומוצאים כל העת, כולל היום שרידים של בעלי חיים. זאת אומרת, אין ירידה בקצב ההרעלות. אין לנו למה להשוות. מה שאנחנו מוצאים, יש כל הזמן הרעלות, רק הן משנות את אופיים. בנשרים, גם אם תהיה ירידה, מספיק הרעלה אחת לשנתיים, שלוש, שהיא תגרום לאוכלוסייה להמשיך לרדת, וזאת הבעיה הגדולה. כן, ללא צל של ספק, רוטפים אחרי הזנה ומה שנקרא של עצמנו לפעמים. דן, אותה שאלה גם אליך בחברה להגנת הטבע, איך אתם מתמודדים עם בעיה הזאת, כמו שהבנו גם מאוהד, לפעמים באמת קשה לעמוד בקצב הרעלות האלו ובכל זאת? אז בניגוד לשני חבריי שיושבים כאן, אנחנו ארגון לא ממשלתי. התפקיד שלנו זה לצעוק, ולהעביר את המסר גם למקבלי ההחלטות וגם לציבור. אנחנו עושים את זה במקומות שבהם אפשר לעשות את זה, אם זה בכנסת, אם זה בוועדות שונות. לצערי, אנחנו מאוד מתוסכלים. אנחנו מנסים למשל כבר שנים רבות להעביר חקיקה שתעזור במניעת אותן הרעלות, ולא מצליחים מכל מיני סיבות, מקטנוניות כאלה ואחרות של פוליטיקאים ומשרדי ממשלה שלא מצליחים ביניהם להביא את הבשורה. אז באמת התפקיד שלנו הוא להיות השומר בשער שצועק ומקטר, זה אנחנו. צועק ומקטר אמרת, וצועק לפעמים לא באוויר, אתה צועק כמו שאמרת, יש לך פה חברים שהם כן מן הסתם בארגונים ממשלתיים, יש שיתופי פעולה? בוודאי, הנה אנחנו יושבים כאן שלושה גופים, שותפים לפרויקט מדהים שקוראים לו פורסים כנף, אנחנו כבר כמעט 30 שנה, בפורסים כנף, גם אוהד וגם אני היינו שם בתחילת הדרך. אני חושב שאני צריך להגיד כאן מילה מאוד מאוד חשובה בהקשר של פורסים כנף. על פניו הייתה יכולה להגיד חברת חשמל לפני 20 שנה או 10 שנים, פתרנו את נושא ההתחשמלויות של הנשרים, וזה סיימנו את עבודתנו. יהיו עוד התחשמלויות, נטפל. היום פרויקט פורסים כנף עסוק בצורה מאוד מאוד אינטנסיבית בנושא ההרעלות. כלומר, חברת חשמל לקחת כאן אחריות הרבה יותר רחבה, ופה, בדרך כלל אנחנו לא עושים את זה, כלפי גופים כמו חברת חשמל, צריך לפרגן. טוב, אמרת כאן משהו מאוד מעניין, שחברת החשמל מתעסקת גם בהרעלות, לא רק בהתחשמלויות ובהתנגשויות. מה החלק שלכם? חלק מהפרויקט הזה של פורסים כנף, שיש מסביבו תוכנית עבודה ותקצוב וכו', הוא שיתוף פעולה ועבודה. אנחנו עכשיו למשל שותפים בתהליך ההדרכה וההטמעה של הנושא הזה במחקר וכולי, אז כך שיש פה שותפות מאוד גדולה. הציפייה שלך מהמחוקקים, מהשרים, מהשרות, מה הציפייה? ראשית, חייבת להיות רגולציה ופיקוח על מחירה, החזקה ושימוש בחומרי הדברה. הנושא פרוץ, הנושא לא מנוהל, וכל אחד כמעט יכול להשיג חומרים שבאירופה אינטרפול הבין שזה כבר עניין על רקע, על זה לא כמעט יאמן, אז אני יכולה לקנות רעל שבאירופה אני לא יכולה לרכוש. את יכולה בכדור אקמול, ברעל, שכדור אקמול שלו מספיק להרעיל 12 אנשים, ואין שום רישום, שום רישוי כמעט, וזה זמין לכל. זה אחד. אז רגולציה, רגולציה, רגולציה. הדבר אחר, לתת לנו כלים. כיום היכולת שלנו לתפוס בן אדם שמרעיל היא אפסית. בגלל סוג החקיקה ואיך מוגדר החוק של פגיעה בערך טבע מוגן, לא קיים נטל ראייה, אנחנו חייבים לתפוס אותו על חם, שזה כמעט בלתי אפשרי, לרעל אין טביעת אצבע, לרעל אין בליסטיקה. הדבר האחר שדן הזכיר, האנישה היא מגוחכת.
עכשיו, אני לא נכנס לביתים אחרים ויגידו, אבל הנה גם בתחומים אחרים. ספרד החליטה להילחם בבעיית הרעלות, מרעיל נשרים, ייכנס לשנת מאסר, ישלם מעל 100,000 יורו כנס, כאן אם הוא חקלאי ומגדל בעלי חיים, השנה אסור יהיה לו לגדל בעלי חיים, והוא חשוף לתביעה אזרחית של ארגונים אזרחיים על הפגיעה. טוב, יש עוד בעיה שלא דיברנו עליה, שזה הרביעה, מעבר להידלדלות של אוכלוסיית הנשרים הקיימת, נכון? זה הולך ביחד. כן. כי בהרעלה הגדולה האחרונה שהייתה לנו ב-24 באוקטובר 2021, לכולנו זה טראומה לא קטנה, נפגעו בעיקר נשרים בוגרים, ישר ראינו את זה, שנת הרביעה העוקבת, 10 זוגות פחות, שגם כולם, לא כולם מצליחים, זאת אומרת, ונשרים לעולם רק גוזל אחד בשנה, אין גיוס לאוכלוסייה, והאוכלוסייה מזדקנת או מדלדלת, אז אנחנו מפצים על זה, פרויקט פורסים כנף המשותף, יש לו גרעין רביעה, שמכל העולם באים ללמוד מההצלחה, אבל זה לא מספיק, אנחנו לא מצליחים לפצות על קצב התמותה של הבוגרים. תספרו לנו קצת על גרעין הרביעה הזה, שבאמת כבר שמענו עליו קצת, אבל אנחנו רוצים לפתח את הנושא הזה קצת יותר. יש לנו לולי רביעה במרכאות, שרובם בשמורת טבע חי בר כרמל, אבל משתפים איתנו גם, בגלל שנשרים הם כל כך גדולים וצריכים שטח כל כך גדול, הכלובים שלהם, אז גם גני חיות שונים. הנשרים שלעולם מטילים ביצה אחת בתנאים, אנחנו עושים שידוחים, לא תמיד הם מצליחים, וכשנשרים מטילים ביצה, ולעולם זה ביצה אחת באופן טבעי, אנחנו לוקחים להם את הביצה, שהם יעשו כמו תרנגולות בלול, יטילו ביצה שנייה, הביצה הראשונה מועברת למדגירה שנמצאת בגן החיות התנכי, וכשבוקע הגוזל מהביצה הראשונה, הוא מוחזר ומחליף את הביצה השנייה, בסוף אנחנו משתדלים שכולם יאומצו, גם על ידי נשרים שיטילו ביצים לא פוריות, אותם נשרים שגידלנו, שזה כ10 גוזלים בשנה, מאמץ רב, מועברים אחר כך לכלובי כלום, שיש לנו ב4 כלובי כלום ברחבי הארץ, באזורים שבהם אוכלוסיית הנשרים הידלדלה עד נכחדה, ואחרי כלום של כשנתיים הם משוחררים לטבע, ועדיין יחלפו עוד כ2-3 עד שהם יצטרפו למעגל הרביעה בטבע, ועד אז הם חשופים לסכנות. יש גם שיתופי פעולה בינלאומיים, כשאני מדברת על שיתופי פעולה בינלאומיים, אני מדברת עם המדינות שמקיפות אותנו, שלא עם כולן אנחנו כמובן ביחסים, עם כולם אנחנו לא ביחסים חמים, אבל הנשר אין גבולות. אני חושב שאני יכול להגיד כאן דבר אחד. יש הרבה אנשים שאוהבים נשרים, יש הרבה אנשים שאוהבים עופות דורסים, גם במדינות סביבנו, לצערנו יש גם הרבה אנשים שפחות אוהבים, ושיתופי הפעולה מתקיימים על ידי אנשים שאוהבים. אני חושב שזה יהיה הסיכום הכי טוב שאפשר להגיד בהקשר של המדינות השכנות שלנו. דיברת קודם על יחידת הכלבנים, נעבור למשהו קצת יותר חיובי, שזה עוד דרך לטיפול בבעיה הזאת. ספר לנו קצת על היחידה הזאת. כל יום מבצעים סריקות, כלבנים מבצעים סריקות באחד השטחים שמפינו, עם סיכוי או היסטוריה של הרעלות, כדי גם להרתיע, גם חס וחלילה אם יש למצוא את הפתיונות ואת הפגרים ולסלק אותם כדי שלא תהיה הרעלה משנית ושלישונית, כי גם מי שיוכל את מי שהורעל, שאכל מישהו שהורעל עלול למות, ואם צריך גם לנסות לתפוס את המרעילים. אז זו עבודה יומיומית לפי תוכנית באזורים שונים, וזמינים לכל קריאה שמישהו מדווח למוקד שלנו, יש מוקד 24/7, כוכבית 3639, פקחים מקבלים את זה, ולפי הנסיבות יוצאים לשטח. זה תפקיד היחידה הזאת, שהוא יושלם כאשר האכיפה או הרגולציה תאפשר לנו גם להגיע להרשאות. מטרה מאוד חשובה, אבל אין כרגע מספיק. אני יכולה רק להניח, מה בעצם הבעיה המרכזית כיום? בסופו של דבר, כל הטיפול בבעיית הנשרים, שהוא הרבה מעבר לנשרים, מצריך הרבה מאוד תקציב, סניטציה, הכלבים שמאתרים גם פגרים שאחר כך מפונים מהשטח, המדינה צריכה לתקצב את התחום הזה, כדי שנוריד את בעיית הכלבים המשוטטים, התברואה, ההרעלות, וזה עולה כסף. כן, טוב, בואו נדבר קצת על חסמים, למרות שתוך כדי הדיון הזה, כל אחד מכם, אני מניחה, הזכיר כמה מהחסמים. נתחיל איתך, דן, מה החסמים המרכזיים שאתה מזהה בדרך לטיפול בבעיה, או לפחות לשיפור המגמה? אני חושב שהחסם העיקרי היא חקיקה כזו שלא תאפשר הרעלות, או שאין מצב שלא לאפשר, אבל תוריד משמעותית את ההרעלות. אוהד כרגע דיבר על הכלבים.
רשות הטבע והגנים משקיעה מאמצים אדירים בללכת ולחפש את הרעלים האלה, ומצליחה הצלחות אדירות, אבל מספיק פעם אחת, פעם אחת, סליחה על הביטוי, אידיוט אחד שזרק גפרור, שזרק, כן, פיתיון של רעל, ו10 נשרים או 15 נשרים יכולים ללכת במכה. אז אני חושב שחקיקה שתמנע את זה, זה החסם העיקרי. אלא, אותה שאלה אלייך, וצריך להגיד, למרות שאת גוף חברה ממשלתית, עדיין, כמובן, גם בפניכם יש הרבה חסמים. הייתי מוסיפה רק למה שדן אמר, שלגמרי עוסק מהחקיקה והאכיפה אחר כך, של החקיקה, רק זה כך בסוגרון. אני חושבת שהחסם העיקרי שלנו, בלהגדיל את ה, למשל מ-100 ל-1200, הוא באמת הנדסי, טכני, הערכותי, בשביל להתקין את, את המיגונים האלה, צריכים להפסיק את החשמל, את הזרם בקווים, צריכים להגיע עם כלי עבודה כבדים לשטח, עם מנופים, זה עבודה מסוכנת, אנשים עולים לגובה, זה לוקח הרבה זמן, זה קשה, לא לכל העמודים אפשר להגיע, אז אני חושבת שהחסם הטכנולוגי, ואני חושבת שאנחנו בדרך לפתרון חלקי, זה באמצעות הפיילוט הזה של הרחפנים, שהוא לא נותן מענה מלא, הוא נותן מענה לחלק מהעמודים, אבל הוא בהחלט יאפשר להגיע גם לעמודים שסביבתית אפילו, לפרוץ ולהגיע לעמוד באמצעות כלים כבדים וכולי, יש פה פגיעה סביבתית אחרת, אז גם סביבתית זה יתרון, וגם כמובן מבחינת כוח אדם, משאבי כוח אדם שצריכים להגיע לשטח, וסיכונים, אוקיי? Yeah. צמצום הסיכון בצורה מאוד משמעותית. זה לא ספק. צריכים להמשיך ולתכנן נכון, לראות תמיד ולהכניס את השיקול הסביבתי הרחב, והנשרים דרך אגב, או התחשמלויות והתנגשות, זה אחד מהם. בתוך תהליך התכנון, את דיברת קודם על, על אנרגיה מתחדשת, ועל כמות מאוד גדולה של קווים שחברת חשמל צריכה בעצם להקים בשנים הקרובות, להכניס, ואנחנו עושים את זה, את ההיבטים הסביבתיים, בלהחליט איפה לשים עמוד ואיפה לא לשים עמוד, כי את הקווים אנחנו צריכים להעביר. אוהד, אותך אני אשאל את השאלה הזאת טיפה אולי אחרת, מה הכי מטריד אותך כרגע? זאת אומרת, מה המכשול הכי משמעותי, לאו דווקא החסם? הכל זה סביב הרעלות. ואחד הבעיות העיקריות שמדינת ישראל היא מדינה, סליחה שאני אומר את זה, אנחנו אוהבים מאוד את המדינה שלנו, אבל היא מאוד מלוכלכת. יש כמות פסולת אורגנית מושלכת, ללא בקרה, ללא אכיפה. פקחי הרשות הפכו להיות בעצם קבלני השפעה, מסעיות שמפנות פגרים, והכמויות הן אדירות, וזה גורם להתרבות הקשה של בעלי חיים, שגם מזיקים לטבע, גם לאדם. אותו מקרה נורא לפני שנתיים של ילדה בביר הדד שנטרפה על ידי כלבים משוטטים, ואז אנחנו כבולים בטיפול בבעיה, ולא שאנחנו רוצים לטפל בכלבים, כולנו אוהבי כלבים. ובסוף זה מסתיים בהרעלה, שגם פה יש את מה שדן אמר, כחסם. אז יש פה שילוב של דברים, וחייבים להגיד, מדינת ישראל משקיעה בשימור הנשרים, זה לא כמה רשות, עושה המון, ונותרו כמה דברים שניתנים לטיפול. הצרה שאם לא נטפל בהם, נשאר בלי נשרים, אלא בכלובים. כן, וכל המאמצים האחרים היו כמעט לשווא, אם לא נצליח בסופו של דבר לטפל בבעיה. אבל חשוב לומר, ללא נשרים אנחנו משלמים את המחיר. יש מחקרים בעולם שמראים שבמקום שאין נשרים, יש הפצה של מחלות, והסיפור המפורסם זה הכלבת, ולא נכנס לפרטים. אנחנו צריכים אותם לא פחות מאשר הם צריכים כן, אותנו. כן, אז מקווה, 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 שנניח אנשים שצופים וצופות בנו עכשיו, מאזינים, מאזינות, מתחילים להבין את זה. מה הציפייה מהציבור, גם מבחינת מה כל אחד יכול לעשות, ואולי גם להשמיע את הכל הזה בפני המחוקקים, שדיברת על המחוקקים לא מעט. הציבור... בעיניי, לצערי, קצת מתסכל להגיד את זה, אבל זה בידיים של מקבלי ההחלטות, הרבה יותר מהציבור. הציבור ימשיך לצעוק, ואם הוזכרו, הזכר כאן נושא הטורבינות, כשהיה מאבק על טורבינות שכולנו ידענו שהולכות לפגוע בנשרים, עשרות אלפי אנשים התייצבו ואמרו, עד כאן, לא שמים טורבינות איפה שיכולים להיפגע נשרים. אז כן, הציבור יכול להפגין, הציבור יכול... למחות, לשלוח עצומות, אבל בסופו של דבר, האחריות היא אצל מקבלי ההחלטות. כן, אלא משהו שאת היית רוצה שאנשים יעשו? אני חושבת שהחלק של חינוך, מעבר כמובן לחקיקה, החלק של חינוך ומודעות של הציבור, דיבר פה אוהד על כמה המדינה שלנו מלוכלכת. אני גרה בגליל, זה נורא. כמות הפגרים וכמות הפסולת שמושלכת, אז נכון, יש את החקלאים ש, ש,
שעושים את ההרעלות, כי יש להם קשיים ובזה צריך לטפל. יש פה נושא חינוכי עמוק ושורשי, שהוא חייב להיות משולב בפתרון בכולנו. מקווה שהמחוקקים, הבעיה הזאת לא זרה להם, שבמדינה הזאת יש הרבה פסולת שצריך להיפטר ממנה. מקווה שמישהו מראה להם את הנתונים האלה גם. טוב, ממש לסיום, אני רוצה, אם אפשר, שכל אחד ואחת מכם ישים לו ליד משהו שהוא יצפה, מצפה, שיקרה עד לסוף השנה הזאת כדי להציל את הנשרים. נתחיל איתך, אוהד. שתימשך השנה כמו שהיא החלה מבחינת נשרים, אני לא עושה תעצ'וד כי אני לא מאמין באמונות תפלות. אבל בכל זאת. אבל אני מוכן בינתיים, אבל אנחנו כל יום וכל התראה מהמשדרים של הנשרים, אנחנו בחרדה שהנה זה קורה. אלא? אני יותר פרקטית, אני באמת מאמינה, אבל אנחנו צריכים לעבוד בזה כדי שנעמוד ביעדים המאוד מאתגרים שהצבנו לעצמנו מבחינת מיגונים ומבחינת נגד התחשמלויות והתנגשויות. שנעמוד ונפעל בכל מה שצריך כדי לעמוד ביעדים שלנו, ונוכל להיות מאחורי זה כמו שצריך. משימה מורכבת וקשה. התקווה והפרקטיות, ודנה, דבר אחד? אני חייב לומר שהלוואי והיינו יכולים לפתור דברים בסוף השנה הזאת. זה מרוץ ארוך ומתמשך. אנחנו, לצערי, נמשיך לעבוד כדי שיהיו, כדי לשמור על הנשרים. זה חשוב לכולנו. חשוב לכולנו, זה נכון, גם אנחנו מתעסקים כאן בזה, ונמשיך לעשות את זה. תודה רבה לכם, דן אלון, אלה קוטלר, ואוהד הצופה. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה לך.